שלום, קוראים לי גלעד, ואני היום רוצה ללמד אתכם על הנחשים. על הנחשים יש שרירים חזקים שבהם הם מתפתים, הם לא שומעים טוב, הם לא רואים טוב, אבל הם יודעים להריח ממש טוב עם הלשון. עכשיו נראה נחש מתפתל בכל מיני צורות מיוחדות. עכשיו נראה נחש שבולע תנין. אם אתה רואה נחש, אתה צריך להתרחק ולקרוא ללוכד נחשים. Okay.
תתחיל משם. תודה רבה לאבא ואמא, שעזרו לי ללמד על הנחשים.